היי, אני עומרי, מה שלומכם? בשיעור השני שלנו נלמד את השיר Knocking on Heaven's Door של בוב דילן. עכשיו, כדי לנגן את השיר הזה נלמד גם הפעם שלושה אקורדים ופריטה אחת שונה. שלושת האקורדים שנלמד הם G, D ו-C. כדי לנגן את האקורד G צריך לקחת את האצבע הראשונה ולחוץ על המיתר החמישי בסריג השני, אצבע שנייה, בסריג השלישי במיתר השישי, ושתי האצבעות השלישית והרביעית במיתרים הראשונה והשנייה. זאת אומרת, מיתר ראשון, אצבע ראשון, אצבע רביעית, מיתר שני, אצבע שלישית, וזה ניתן לנו G. כדי לנגן את D, אנחנו ניקח את נשאיר את האצבע השלישית ונוריד את שאר האצבעות. אצבע ראשונה ניחץ בסריג השני מיתר שלישי, ואצבע שנייה מתחת באותו סריג במיתר הראשון. ניתן לנו פה. כדי לנגן את האקורד השלישי, דו או סי, ניקח את האצבע הראשונה ואחץ במיתר השני סריג ראשון, אצבע שנייה מיתר רביעי סריג שני, ואצבע שלישית מיתר חמישי סריג שלישי, וזה ייתן לנו את האקורד C. השיעור בנוי בצורה הזאת, G, G, D, D, C, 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 C. רק כשאנחנו נפרוט פריטת ארפג'יו, פריטה מפורקת. עכשיו, פריטה מפורקת נראית ככה, אגודל פורט על הבאס של האקורד, במקרה של G זה המיתר השישי, במקרה של D זה במיתר הרביעי, ובמקרה של C זה במיתר החמישי. כשעם שאר האצבעות פורטים בצורה כזאת. מיתר שלישי, מיתר שני, מיתר ראשון, מיתר שני, מיתר שלישי. אגודל, מיתר שלישי, מיתר שני, מיתר ראשון, מיתר שני, מיתר שלישי. זהו, זה הכל להפעם. נתראה בשיעור הבא.